ארץ קליק למיקומים. לאיזה אתר תרצי לקרוש? קח אותנו לאתר אמיבוס. תקשיבו, אולם אני צריכה את העזרה שלכם. זה אמנם נשמע קצת מוזר, אבל אני נמצאת עכשיו בתוך המחשב. כן, אני יודעת. יש מישהי, היא מבחוץ, היא מהכיתה שלי, והיא רודפת אחריי. אוי אוי אוי! מישהו יכול לעזור? מעולה! איך? מה זה אומר? אני יכולה להסתתר אצלכם או משהו כזה? מה סמיילי? מה זה אומר בכלל? היי גל, מה קורה? אני רוצה לצאת מכאן. נמאס לי לברוח. גילי 12. העיניים שלה דולפות. מה קורה פה? יש עומס רגשות על המחשב. אולי יעמוד בזה. גילי 12, זה מסוכן, יהיה כאן קצר.